שכונת גני אביב, כאן משה בונפילד. אני גר במרכז העיר. בגני אביב, הספר שלי פה, החברים הטובים שלי פה. אני מגיע לפה מדי שבוע ולפעמים מדי יום. זו הקונדיטוריה האהובה עליי. כל שבוע אנחנו קונים פה עוגות. לכן גני אביב חשובה לי מאוד. חברי המועצה, שהם שומרי הסף, שהם היו צריכים לשמור על האינטרסים של גני אביב, לא עמדו במשימה. הובטח קאנטרי עם בריכה אולימפית, אבל בפועל הבריכה לא עומדת בקריטריונים. והושקעו מיליונים בשביל לתקן אותה. חניון תת-קרקעי בקניון, שאמור לשרת את התושבים, נמסר לחברה לאחסנת מכוניות מושבתות. בנוסף, כביש 200, שהוא הנתיב התחבורה העיקרי שהולך להיות בגני אביב, לא מקודם. והתושבים ממשיכים לסבול מכבישים ישנים וכניסות ישנות והמון פקקים. אצלי המחדלים האלה לא היו קורים. מסיבה אחת פשוטה, אנחנו מתייחסים ברצינות ובמחשבה עמוקה לכל הסכם ולכל החלטה. כדי למנוע בעתיד תקלות כאלו שיחזרו עליהם שוב, הצביעו למשה בונפילד, א' למועצת העיר, לוד של כולנו.